שמי טומי ירשי, נולדתי בבודפסט ב-1930 באזור השביעי של בודפסט, ששם היו גרים הרבה יהודים. התחנכתי בבית ספר יהודי. בתחילה למדתי בבית ספר יסודי, זה נקרא ושלין יוצא. אחר כך למדתי בגימנסיה היהודית בבודפסט. למדתי גם באורתודוקס, בית ספר אורתודוקסי, שגם כן באזור מגוריי. ב-1944, בעת כניסת הגרמנים לבודפסט, המשכתי לגור באותו בית שגרתי, וכעבור זמן מה, בזכות אבי, שהוא היה חייל, איך להגדיר את זה, חייל יהודי ביחידה מיוחסת, שהעביר את משפחתו לחסות הגרמנים, לאותה גימנזיה שאחותי למדה בה, ושם היינו עד כמה שאני זוכר, איזה חודש, חודש וחצי. ולקראת סוף שנת 44 קיבלנו מכתב שוצפה, זה היה נקרא, מהשגרירות השוויצרית. ובן דודי, שאז עזר לנו הרבה, והרבה הרבה יהודים שהיו אז בצרה, הביר אותנו, את אחותי ואותי, בית כזה בחסינות, גם כן נדמה לי שזה היה חסינות השגרירות או השוויצרית או הפורטוגזית, לא זוכר בדיוק. בכל פנים זה היה בדובוצה 90, מספר 90, ושם היינו מספר גדול של יהודים, כל חדר איזה 20 ילד בערך, זוג מקסימום שניים או שלושה אנשים אפשר להכניס במקום כזה. נדמה לי שאני החלפתי קצת את הסדר. קודם היינו בדובוצה 90, ומשם לקחו אותנו, הוריי לקחו אותנו לבית ספר איפה שאחותי למדה, בחסינות הגרמנים, הצבא גרמניה. עד כאן כמה שאני זוכר, ובשנת 45, ב-20, ולא זוכר בדיוק תאריך מדויק, הגיעו תחילה חיילים רומנים, מחרת בבוקר היינו כבר חיילים רוסים בבודפסט, והשתחררנו. עד כאן. ממתי עד מתי היית בדובוצה 90? בדובוצה 90, אני חושב שזה היה בחודשים של נובמבר ודצמבר. נובמבר ודצמבר. תאריך מדויק אני לא זוכר. אבל עזבתם את הבית הזה לפני השחרור. לפני השחרור עזבנו את הבית, משום שהוריי חשבו שהמקום שם זה בטוח יותר. אז הם בכוח, מאוד לא רצינו ללכת, כי פה בכל זאת הייתה לנו חברה והפכנו להיות ציונים במשך הזמן, ובכוח הם לקחו אותנו לשם. וההורים שלך הביאו אותך לבית הזה גם כן? לא ההורים, אלא שלחו אלינו לדובוצה קילנס, ולא לדובוצה 90, לא הם, לא ההורים לקחו אותנו. לא זוכר כבר איך אנחנו הגענו לשם. אני לא זוכר. נדמה לי שזה אז אולי יהודים שהיו מחופשים נאצים כאלה, צלבי קרס שענדו ההונגרים הנאצים. נדמה לי שהיו יהודים שהיו מחופשים לכאלה חיילים נאצים. נדמה לי שהם לקחו אותנו, אם אני לא טועה. אבל אני לא זוכר בדיוק. טוב, אני רוצה לשאול לך כמה פרטים על הבית הזה. מה שאתה זוכר? כן. תגיד לי. ראשית, אתה זוכר כמה ילדים היו בבית הזה? בבית הזה לא יכול לנפוק במספר, אבל מאות. מאות. מאות, כן. ואיפה אתם ישנתם? היו מיטות, חדרים? כן, היו מיטות, ככה חדרים נורא צפופים, ומיטות קומה,
אחד או שתי קומות, לא זוכר בדיוק, אבל אחד על השני זה בוודאי. בוודאי שהיו. מיטות כאלה מאוד, חדר מאוד צפוף. אמרתי קודם 10, בטח, היו אפילו 30-40 ילד. היו לכם סמיכות וסטינים ודברים כאלה? כמה שאני זוכר, היו די תנאים, תנאים די נוחים, הייתי אומר. יחסית למה שהיה בגטו, היו תנאים די נוחים. סמיכות וסדינים, היו לנו כמה שאני זוכר. היה מספיק אוכל בבית הזה? גם כן, יחסית היה גם אוכל בסדר. אתה זוכר איזה בין אוכל זה היה? אני כבר לא זוכר את זה. לא זוכר? לא זוכר, אבל לא זוכר שסבלתי מרעב. גם, הילדים שם היו בריאים? היו חולים גם כן? כן, אני חושב שהיו, הרוב זה היו בריאים, ילדים בריאים ונורמליים וכולם כמוני, אני חושב שעשיתי בריא ונורמלי. אבל מה, פה ושם מחלות, אני זוכר גם אותי תקף איזה לילה אחת של 41 פסיק כמה מעלות של חום, אבל זה באופן טבעי, זה כל ילד יכול לקרות, אבל בדרך כלל ילדים בריאים. וכמה היה מקום נקי? יחסית נקי. יחסית גם נקי, יחסית של מספר ילדים היו רב, וסוף סוף ילדים שלא יודעים כל כך לשמור סדר, היה די נקי. בני כמה היו הילדים? הילדים היו, קשה לזכר, אבל גילי, אז היו 12, 13, 15, אפילו היו בגיל 16 אפילו, כמה שאני זוכר. ויותר צעיר גם כן? יותר צעירים, נדמה לי שבין 11 ל-16, 17, משהו כזה. הרי אחותי הייתה בת 17, אז הייתה בת 17 פלוס. מה עשיתם במשך היום? במשך היום? לא ישנת, מה עשיתם? כן, מה עשינו? פטפטנו, שיחקנו, דווקא צחקנו הרבה. אני גם יצאתי החוצה פה ושם, היה אסור אמנם לצאת, אבל יצאתי החוצה. רוב הזמן משחקים, שיחקנו. קראנו קצת גם, בעיקר שיחקנו. היו מדריכים שם? היו יותר מבוגרים מאיתנו. אני זוכר כמה שמות, אחד בשם דוקטור סמוצי אולי? יכול להיות. אולי דוקטור סמוצי אחד. היו איזה שניים, שלושה אנשים מבוגרים, ממש הרבה מעלינו. אבל הגיל של ה-19, 20, 21, כל אלה היו חסרים אז, כי כולם היו כמונקסו גלתו. שאתה יודע הונגרית דרך אגב, זה היו... לא כל כך הרבה, כמה מילים. כן, הם היו בחיילים, איך להגיד את זה, בשירות פעיל. רציתי לשאול כמה שאלות על אלה ש... אם אתה יודע, אלה שארגנו את הבית הזה. אלה שארגנו את הבית הזה. מי הביא אוכל ומי בישל ו... כן. מי היו אני אגיד לך, כרי, באותו העת אני לא ידעתי שום דבר. ידעתי שאני נמצא במקום, טוב לי, אני יושן טוב, אין בעיות, אבל אחר כך נודע לי שזה היה החלוץ, שמעתי לך, החלוץ, נדמה לי שגם ג'וינט, יכול להיות שאני טועה, אבל בעיקר זה היה המוסדות הציונים שטיפלו ודאגו ל... כן, עכשיו אני נזכר. זה היה ברחוב וקר לשנדור, אוצה, רחוב וקר לשנדור, ובסביבות השגרירויות, השוודים והשוויצרים, שם התארגנה התנועה הציונית. ושם למעשה כל השגריריות האלה היו קבוצת הציונים. ונדמה לי שהאוכל הגיע משם, לא יודע בדיוק, זה יותר מאוחר נודע לי הדבר הזה. אתה זוכר אם היו אנשים שביקרו את הבית הזה, אנשים זרים שבאו... האם ביקרו את הבית הזה? כלומר, אנשים שבאו להפריע או אנשים ש... גם להפריע כן. וגם לבקר מ... בתקופה שלי נדמה לי שפעם אחת אולי באו חיילים הונגרים, אבל הם עזבו את המקום. רק באו וקצת ניסו להפריע ועזבו את המקום. אבל שמעתי, אחרי שאנחנו יצאנו, היו יותר ויותר הפרעות. שמעת אז, או שמעת אפילו אחרי כן, למה הם עזבו את הבית? למה לא עשו שום דבר? למה? לא. אני לא זוכר, פשוט לא זוכר.
גם אם אתה זוכר, אנשים שביקרו, אנשים יותר מבוגרים, נגיד, לא יודע, אנשים מהכנסייה הקתולית, משהו, כן. מישהו שבא, מהצלב אדום אולי. לא, פשוט אני לא זוכר. לא זוכר. Uh-huh. אבל זה פה ושם באו לבקר, אני זוכר. אמרו, תעשו סדר, צריך להיות מאוד מסודר, כי אמורים לבוא אנשים, מי ומה, זה אני כבר לא זוכר. בסדר, אם אתה יכול להגיד לי עוד מה שעשיתי. אני אגיד לך, כשאני מתחיל לספר, אני גם נזכר בדברים. באמת לא הייתי נזכר, כי פשוט זה לא מעסיק אותי כרגע. אני רק אצלי בחיי הייתי בדובוץ התשעים, בבודפסט, נקודה, וזהו. וכשאני מדבר על זה, אז אני נזכר, לימדו אותנו, היו שם קצת אולי יותר מבוגרים מאיתנו, ואז לימדו אותנו שירים עבריים, שירים בעברית, שירים בהונגרית, גם כן על נושאים ציונים. עכשיו אני נזכר, למדתי שיר שם, שהתביישתי פשוט לשאול מה הפירוש שם. זה היה מדובר על חמישה חלוצים שנהרגו. וזה, דיברנו על זה, השיר היה חצי עברי, חצי הונגרי. אז זה היה, נאמר ככה, עוד חלוץ ארץ את אי פיתני מנט אפל דרכי. אני הבנתי מה זה עוד, זה חמש, זה חלוץ, לא ידעתי מה זה חלוץ. ארץ את אי פיתני, לבנות ארץ, מה זה לבנות ארץ? כרגע אני נזכר שאני לא ידעתי מה זה חלוץ, לא ידעתי מה זה ארץ, והתביישתי לשאול. אבל אחרי המלחמה, כלומר, תכף אחרי השחרור, אני אז התקשרתי מאוד חזק לתנועה הציונית, וכל הדברים האלה התבררו לי. כעבור זמן. ועכשיו אני נזכר שבאמת למדנו שירים, ובאיזה משחקים גם כן על... בכל נושא הכניסו את הציונות. זה מה שאני זוכר. וכמובן, היו שם איזה רומנים נחמדים, הייתי איזה ילד קטן, בנות, בנים, אני יודע, לטיפות, נשיקות, אבל פה זה היה בחן וב... אתה זוכר אולי במשך התקופה שהיית שם מישהו הגיע לבית הזה שפעם הוא היה בעבודה כפייה והוא ברח מעבודה והוא בא לעבוד בבית, הוא אפילו לשייר שם כמה ימים? מה להגיד לך? יכול להיות, אבל לא זוכר בדיוק. לא זוכר בדיוק. אני זוכר חוויה לא כל כך סימפטית, שכמעט לכל הילדים היו קינים בראש, וזה היה אחד, למרות הניקיון היחסי, זה היה אחד הדברים שנורא נורא סבל. אני זוכר אחותי במיוחד, היא נורא סבלה מזה, ואני חושב שכמעט וכל הילדים סבלו מזה.